עומר, רציתי לאחל לך הרבה אושר, בריאות, הצלחה, שתצליח בכל מה שאתה עושה. ויאללה, אתה יודע, עכשיו אתה צריך לספור אחורה. אז דש לכולם ונשיקות ממני, ואבל רוצה לאחל לך משהו. עומר? מזל טוב, אח שלי גיבור. יאללה, ביי ביי. والله عمر خحم عمر والله بميت مزالته مكل اليف البرتو הגאון, הגאון. אתה מזדקן עוד מעט תהיה בגילנו. מזל טוב חמוד, תשמור על עצמך ווואלה יהיה בסדר. זהו. עכשיו. אומר שיהיה לך מזל טוב, שיהיה לך הרבה נחת ובריאות, ושתמיד תחייך ותצחיק אותנו. יש לך משהו להגיד? המון מזל טוב, הרבה הצלחה. אין לי מה להגיד. עומר היקר, מזל טוב. אנחנו מכירים קרוב ל-20 שנה, שמתוכם 15 שנה היית הרס"פ הכי תותח בגדוד, והתגאיתי מאוד בזה. בזכותך הייתי מפקד מוצב אביטל, כי המ"פ שלנו חיים לא ידע להשתלט על הפלוגה, וכנראה גם עליך. סיכום, 9 שנה, אני אוהב אותך מאוד, מאחל לך את כל הטוב שבעולם, זוגיות מוצלחת, פרנסה טובה, בהצלחה. היי עומר, שבת שלום, יום הולדת שמח, ליום הולדת 45. אני מאחל לך מכל הלב הרבה בריאות ואושר ושמחה בכל מקום שתלך אליו בחיים, בכל המעגלים, ילדים, זוגיות, עבודה, ובהזדמנות הזו גם להגיד לך תודה על חברות ורעות ארוכת שנים. מאחל לך רק אושר ואושר וכל טוב, אוהב אותך, חיים. חיים. מזל טוב. זה מביך אבל.